אז הנה עוד דבר שיכול מאוד מאוד לעזור לכל המאזינים, אנחנו רוצים לומר שלום לרב דניאל עשור, שהוא דובר מרכז ינר. מרכז ינר, לפי מה שאני יודע, תכף תשמעו הסברים מפורטים, אבל לפי מה שאני יודע, זה מכון ליועצי נישואים רבניים, וגם הוא כמובן ראש מחלקת תיאולוגיה במוסד הזה, ינר. אז קודם כל, שלום, הרב דניאל עשור, מה שלומו? שלום וברוכה לכל המאזינים, ברוך השם. יופי, <שם. שם>. אני שמח לשמוע. אז באמת, קודם כל, כמה מילים על מכון ינר. אם אני מבין שזה ראשי תיבות של משהו, או... נכון, לא. כדי שהמאזינים <ע> יבינו באמת, מה זה מכון ינר? שומעים, שומעים מכון ינר, עכשיו בוא נשמע. כן, מכון ינר זה עומד, הראשי תיבות זה יועצי נישואים רבניים. Um, כמובן שהתכלית שה, של המכון הזה הוא קיים כ-15 שנים, והתכלית שלו זה להכשיר יועצי נישואין, מנחי נישואין, מדריכי חתנים, מדריכי כלות, מגשרים, um, מטפלים ב-CBT ועוד כהנה וכהנה, שלא פה המקום לפרט, אבל מפאת קוצר הזמן, אבל ממש אקדמיה um, um, תורנית ויותר שכל התכנים שבה עוברים uh, ביקורת... Uh, תורנית על ידי בית דין כן. של רב אלחרם פרץ, אה, שנמצא במקום, ובעצם אה, מכשירה אה, אה, אנשים, אנשי מקצוע, אה, לתת מענה לכל הבעיות השלום בית בישראל. ויש בעיות לצערי. ויש הרבה בעיות. אלא מה, שהייתי רוצה עוד להוסיף משהו, יש לנו שלושה דברים בכל כן. ינר. א', מרכז ינר מכשיר את ה... את, ה, את האנשים בצורה מקצועית, mm -hmm. זה כולל תואר אקדמי, זה כולל נקודות לתואר אקדמי, זה כולל תעודה עם מכון ינר ועדיפות במשרד העבודה עב... והרווחה כמקצוע מועדף, הכרה מטעם משרד החינוך ועוד. זה מרכז ינר, כן. יש לנו כאלף בוגרים, ומוקד ו... ינר, ינר מקבל פניות הציבור. ואנחנו מפנים את פניות הציבור לחברי איגוד ינר. ואיגוד ינר יש לנו כ-300 בוגרים שלנו שפתחו קליניקות ברחבי הארץ, וברוך השם הצלחנו לפחות, הייתי אומר, להציל אלפי משפחות בישראל. זה נמר, שיתוף פעולה בין המרכז לבין חבר'ה שכבר סיימו ופתחו ברשות עצמם, מה שנקרא, ייעוץ. Dünyiels, שיתוף פעולה מלא בין כולם. שיתוף פעולה מלא לכל חברי האיגוד, כשמקבלים פניות והדרכה ותיקים עם מעקב בצורה מסודרת ביותר. נהדר. אני שמעתי שלאחרונה הקמתם בינאר מחלקה חדשה שנקראת מחלקת תיאולוגיה. מה זו בעצם המחלקה הזו? קודם כל אני אסביר מה זה תיאולוגיה, כי אנשים שוברים את הראש עם המילה הזאת. מילה קשה, כן. תיאולוגיה במובן הפשוט זה תורת הדת, אבל... כאן אנחנו, נו, אני אולי אסביר את זה, כן, זה, כן, זה החלק בה, בצורה מסוימת ומדויקת במחשבת ישראל שמתמודד עם כל ההתקפות של מלחמת הדעות כנגד היהדות, או דתות אחרות כנגד היהדות, או כתות כנגד היהדות. אז אנחנו שם מדריכים בצורה מקצועית, בצורה תורנית ובצורה אקדמית, mm -hmm. קצת להתמודד. עם ההתקפות של ביקורת המקרא למשל, okay. או אתאיזם למשל, כפירה כנגד היהדות, יש okay. היום הרבה בעיות מהסוג הזה. הרבה נוער שנקלע לכל מיני כתות למיניהם בתל אביב, אז התמודדות מול כתות בתל אביב שלא חסר, ולצערנו יש עשרות של כתות כאלה. אז זה אנתרופוסופיה וסונתולוגיה והרה קרישנה ו-Jewish okay, כל מיני. לא חסר. לא, לא חסר, מראים בישין. כמו שאנחנו קוראים לזה, וכמובן התמודדות מול אה, מיסיון סמוי, מוסווה, אה, לזהות אותם, אה, לדעת את היקף הפעילות שלהם, את שיטות הפעולה שלהם, כיצד אה, לחלץ את הבחורים היקרים שלנו שנקלעו אה, לכל, לכל מיני קהילות, אה, כמו שהם קוראים לזה, כן. אה, כדי לייפות את השם, או כתות, או אה, התבוללות שלא של חסרה גם כן. את כל זה אנחנו בעצם מכשירים. את, ה, את, ה, את האנשים שמגיעים למכון ינר, לקורס בתיאולוגיה, כדי שיוכלו להיות יחידת שטח שתטפל במקרים הללו. ואנחנו מקבלים את הפניות למוקד ינר, ומפנים אותם כמובן, כמובן לבוגרים שלנו באותה שיטה, לטפל במקומות שבהם שבה הם, הם גרים. אז... <אם> זה, אני לא כל כך שמעתי על העניין הזה, אבל זה, זה נושא חדש? אם זה לא אומר שהם לא שמעתי שאחרים לא שמעו, אבל אולי כן אחרים שלא שמעו דווקא על העניין הזה ש, שיש בעיות של זוגיות, של בעיות של משפחה, בגלל זהות יהודית לא מספיק ברורה, לא מספיק חדה, זה נושא חדש או רק לי זה חדש? אז זה לא בדיוק חדש, שומעים על הבעיות האלה הרבה, <אח> רק כשאנשים לא כל כך שמים לב מה, מה בעצם קורה כאן מתחת כן. לאף שלהם. כל הבעיות של יהודיות שמתחתנות עם ערבים okay, למשל, okay. כל הבעיות שנוצרות בעקבות ילד שהחליט להתנצר והשבעה של משבר במשפחה או חוסר הדרכה או ריבים בין ההורים בנושא okay. חינוך, בן שהחליט להתחתן פתאום עם לא יהודייה בארץ או בחו"ל, נערים ונערות שנופלים לכתות בתל אביב מתנתקים מהמשפחות שלהם והמשפחות משוועות לעזרה או להדרכה והכוונה ואין. אין גורם מקצועי מאוד שבאמת יכול לתת מענה אה, או מכיר את הכתות השונות. אלו אה דברים שקורים כל הזמן. Mm -hmm. ויותר מזה, אני יכול גם לגלות לך סוד, okay. כל הסיפורים העצובים האלה לא קורים ככה סתם. אה, גם לא בחורות אה, ערביות שהולכות לכפרים ערבים. אה, ישנם גורמים, גורמי חוץ עוינים, שיש להם איפשהו אה, עניין לקדם מלחמת תרבות נגד היהדות שלנו. להוביל איזה מין, הייתי אומר, איזשהו פתרון סופי ליהדות לפחות. כן, ודרש להם גם הרבה עזרה פיננסית מכל מיני מקומות. נכון, ואנחנו לא, אולי לא נוכל אפילו להתמודד עם, ה עם היקף הכספים וואו. והיקף המשאבי האנוש שיש להם. אבל על כל פנים, עם ידע ואמת, ועם הדרכה והכוונה והכשרת אנשים שבאמת כואב להם המצב הקשה. אולי אפשר באמת לתת מענה טוב יותר מזה. אני יכול לומר שיש כמונה, המון השקעה כספית של כנסיות, yeah. גם יהודיות משיחיות, אבל גם מאות ארגונים נוצריים שמסתובבים פה בארץ. כתות שהוצרו מחוץ לחוק במדינות אחרות, אבל במדינת ישראל הן מקבלות חופש פעולה משום yeah. מה. כנראה העניין... של מלחמת תרבות או מלחמה נגד הזהות היהודית איפשהו מנוצלת, מנצלים את הדמוקרטיה. כן. הייתי אומר, רוכבים על הדמוקרטיה כדי להשיג את היעדים של מלחמה בזהות היהודית. ואם לא שמענו, אז אפילו מלגות או כספים או תמלוגים למוסלמים שהצליחו למשוך יהודיות לכפרים ערבים ולאסלם אותם. Ấy, כדי לפגוע במורל שלנו, ממש כמו אמצעי לחימה לכל דבר אחר. פתחו מגמה חדשה באוניברסיטת ביר הייתי אומר ש... משהו בסגנון ככה לא יאומן. נכון, לא פעם ולא פעמיים, מה שעושים ארגוני טרור זה כדי להילחם את המלחמה הדמוגרפית, הם פשוט פונים לדלת העם בכפרים. אני חושב שגם לא צריך לכבוד הרב עשור לרוץ, צריך לרוץ, לטפל בדברים האלה של הכנסיות, של הכתות, אבל יש לפעמים בעיות יותר פשוטות בתוכנו של... בעיות של נוער שפשוט נושר מהדעת, וכבר זה גורם לקונפליקטים נורא קשים במשפחה. נכון מאוד, ולכן הייתי אומר שבדרך כלל פונים אלינו כדי לדבר עם הנוער, ואני מסתובב בארץ ומנסה גם שתביא. אתה נותן הרצאות בכל רחבי הארץ, נכון, נעשה ומדריך. נכון מאוד, למעט את התופעה עד כמה שכבר, כמה שאפשר, אבל כל פנים היקף התופעה הוא גדול ויש נוער שרוצה, שיש לו הרבה שאלות, בעיקר בעידן האינטרנט שמציף אותנו בעודף אינפורמציה, הייתי אומר אפילו עוד בטרם הנערים יבשלו, הם נחשפים לאינפורמציה שמבלבלת אותם, מטעה אותם ואולי אפילו עושקת את זהותם ומנגד. אין אנשי מקצוע שייתנו את המענה ההולם לשאלות שהם מציגים. אז ככה שאנחנו רוצים להכשיר אנשי מקצוע, כשהורים פונים אלינו, דברו עם הבן שלי, אז יהיה מי שבאמת באופן מקצועי יוכל לתת תשובות לשאלות. והורים מבקשים, הורים רוצים שיעזרו לילדים שלהם. הרבה הורים מבקשים, גם הרבה ההורים מבקשים הדרכה איך להתייחס לילדים בוועדה. אני תמיד חשבתי, שמה ששומעים, שבחורה יהודייה הולכת... לצערנו, חס וחלילה, כל מה שנוסיף זה יהיה נכון, לגור בכפר עם בן מיעוטי, מה שנקרא. אז היא עושה את זה, תמיד אומרים, לא לרחם עליה, אבל תחשבו על המסכנה, בטח באה מבית ערוס, מבית של בדידות, של אלימות במשפחה, מה שנקרא סיבות סוציולוגיות, ולא בגלל שהיא באה אמינה באסלאם, אז אני רואה שזה לא בדיוק ככה תמיד. טוב, אז אתה אומר דבר שהוא נכון, אבל הוא בעצם קצה קרחון. <ווה> בוא נאמר שקשה מאוד לבחורה שחיה באטמוספירה יהודית, פתאום לקום, לבגוד בעמה, מולדתה, משפחתה, <ווה> וללכת לכפר רק בגלל שהיא מחוזרת, או בגלל מחמאות. <כן> צריך להיות לזה הרבה יותר רקע. אני יכול לומר לך שהיום... ישנו אה, מיסיון איסלאמי הרבה יותר מתורבת, הם לומדים מהנוצרים, מהמיסיון yeah. הנוצרי, מחלקים חוברות ברוב היהודי של הדרך אל האושר ופנייה אל התובנה ולתודעה, מנסים, אה, המוסלמים מנסים אה, אה, אפילו להגיע לבחורות חרדיות ולנסות לערער את האמונה בתנ״ך על ידי, הייתי אומר, ביקורת המקרא שהם משתמשים בזה, כן. וזה לא מספיק לבד, התנאים הסוציו-אקונומיים הקשים, זה לא, לבד לא מספיק כדי להוביל אה, לכפר, והם עושים, הם משתמשים בכל השיטות האפשריות, וזה בכלל הדברים. אז זה נכון שאולי זה הטריגר הראשון, כן. אבל בסופו של דבר, היא תצטרך להתאסלם, אה. ובדרך להתאסלמות היא תצטרך לוותר על הזהות שלה, ואם היא טיפה יודעת משהו, אז היא תצטרך טיפה הסברים ושכנוע, וזה קורה שם. ולנו אין מענה, אנחנו צריכים לטפל בשני הדברים כשלעצמם, ופה אנחנו נותנים מענה לשני הדברים. אני יודע שאתה אומר את זה ממש מניסיון, מתוך הלב, שאתה אתה, אתה, אתה פגשת אותם, אתה ראית אותם. דיברת עם האנשים האלה שאתה רוצה למנוע מהם לחזור לכפר, הכפר, ולאחר גם ששיקמו את עצמם בחברה היהודית, והם הודו לך, והם הודו לך על מה שעשית, וגם הודו על זה שזה לא רק בגלל מילה יפה או תכשיטים או בגדים יפים. ברור, אנחנו מתייחסים לזה כך, אבל בעצם זה דבר הרבה יותר מורכב. בהחלט עובדים על שכנוע אל מעבר לכל ה... השוחד, הייתי אומר, או העיוורון הזה של חיזור וכספים. אני חושב, זה נכון. זה נשמע שהאנשים שמטפלים במקרים האלה, במקרה הזה, החבר'ה של ינר, הם צדיקים, שכואב הלב, כואב הלב, כואב הלב, ופשוט עושים את כל מה שדיברנו עליו, מתנדבים להציל את אותן נערות מסכנות, הייתי אומר אפילו, ש... החטא שלהם שהם לא יודעות מה לחשוב. ינר, ינר מכשירים מתנדבים למקרים האלה? איך זה עובד שם? אז קודם כל הטכנית. אנחנו, אני מדבר על, אנחנו מדברים בינר על הכשרה מקצועית שיש שכר בצידה. <אח> לא מדובר פה על התנדבות, אנחנו לא, לא מכשירים מתנדבים. אנחנו yeah. בונים אנשים שיוכלו לתפקד במקצוע מכובד. Uh -huh. שבסופו של דבר יהיו גם מטפלי שטח, אבל גם יועצים, גם מסבירנים. צריך היום לובי יהודי בכנסת. צריך היום הסברה okay. למנהיגות יהודית על מה לחתום, ועל מה לא לחתום. צריך היום הסברה כדי למנוע אנטישמיות. אנחנו במסגרת מכוניון הער נקיים גם סדנאות וגם... הייתי אומר, אנחנו נבנה, רוצים לבנות yeah. אסטרטגיה לאומית, כך שאנשים, נעשה סיור yeah. מוחות עם כל האנשים שהוכשרו כדי לכתוב חומרים שיכולו להוות מין הגנה כלפי הזהות היהודית שלנו, כלפי כל סוגי התקפות למיניהם. אמרת yeah. עכשיו שאתם בונים. בנינו ובונים מערך שלם של מטפלים שקבלים שכר עבור הטיפול שלהם, mm, אז באמת, נכון. איזו תעודה, איזו הכשרה אקדמית מקבלים סטודנטים שלמדו את הקורס הזה? אז קודם כל, התעודה שהם מקבלים במכון ינר, כן. היא גם תהיה מוכרת כנקודות לתואר ראשון באוניברסיטת בר אילן. זה דבר ראשון. גם עם זה אפשר להמשיך הלאה, להשלים תואר ראשון, אבל מעבר. תוך כדי ההשלמה או הלימודים הללו, הם יכולים כבר לטפל, yeah. ואת התשלום עבור הטיפול, yeah. הם יוכלו לקב, לקבל, כמו, כמו אנחנו מוקד ינר יפנה את המקרים אליהם, 50% מהמשפחה, אבל 50% הם יקבלו על ידי uh, תורמים yeah. שיתרמו לעניין הזה uh, uh, מחול. עבור הפגישה, פגישה תהיה ממומנת 50% על ידי אותם תורמים מחו"ל שיש להם עניין לפתור בעיות בתוך עם ישראל. ומאידך, המשפחות עצמם בהחלט הרבה פעמים פונים אלינו ואומרים, הבן שלי, הבת שלי עומד להתחתן עם גוי, והם בוכים בטלפון, הם מעוניינים, הם מוכנים לעשות הכל, ההוצאות עליי. יש אפשרות בהחלט להתפרנס מזה בכבוד, והייתם אומר ולעזור לכלל ישראל בעת צרה וצוקה, והתקפה הנוראה. ש שאנחנו רואים פה היום ברחוב הישראלי, כן. בעיצומה של מלחמת תרבות. אז יש קורסים חשובים, ויש לימודים חשובים, ויש תעודה חשובה, ויש אפילו שכר הולם. אולי כדאי כבר ל לקדם את המודעות הזו בבתי הספר, באולפנות, בישיבות. זו <אז אז> בעיה מאוד חמורה בעם ישראל. נכון, אז באמת ישנם, הייתי אומר, מוסדות. ש... יש שיתוף פעולה אולי... אולי... כבר? כבר יש שיתוף פעולה? כבר יש שיתוף פעולה פעול פעול עם פעול מספר השם. מוסדות, אה, יש אפילו... אה, צריך גם למשל לחשוב, לתת את הדעת הזה שצריך להכשיר רבנים בחוץ לארץ, אה. לגונן על הקהילות שלהם אה. למשל, מפני כתות, התבוללות. התבוללות. אז אה. אנחנו עושים אה. קאוצ'ינג, בעצם אה. אנחנו מקבלים את הפניות האלה מהרבנים ברחבי העולם, אה. מדריכים אותם. באותו עניין, באותו... הכת שקרובה למקום okay. קהילתם או כל דבר אחר, שיש להם אולי קצת ידע, הם מקבלים מאיתנו את הידע, את ההכשרה, זה יכול גם בצורה מכוונת דרך האינטרנט, כולל הלימודים וכולל ההשלמה לתואר, בימים מעוניינים, אבל בעיקר בעיקר לגונן על הקהילה ולהמשיך לראות את העדר. ולגונן עליו. אבל לא רק שם, אלא גם בקהילות ואולפנות, גם באולפנות כאן yeah. בישראל, מצאנו הרבה תופעות אה, מוזרות למעשה. Yeah. ואם אתה שואל אולפנות, אז אני אומר, כן, אולפנות. הוזמנתי okay. וגילינו אה, אה, שישנם מוסדות אה, אמיצים שלמרות, אה, שמוכנים להיחשף okay. ומוכנים אה, לטפל, ובאמת אה, טיפלנו בצורה מקצועית. ב... באמצעות ימי עיון והסברה אה, בכל מיני מוסדות למיניהם ברחבי הארץ. חשוב מאוד, <שמע> שמעתי עד כדי כך שזה כבר אה, הגיע למצב שהקמתם אה, סדנה למניעת התבוללות. אז זה בדיוק העניין, זה... אה, הייתי אומר ככה, אה, לצערי הרב, היום במדינת ישראל סדנה למניעת התבוללות אה, זה לא סדנה, זה לא פריבילגיה, זה סדנה נצרכת מאוד. כן, לא... Uh, אם פעם זאת הייתה בעיה בחוץ לארץ, yeah. uh, אם פעם הנוער היה יורד אחרי צבא ומתבולל בחו"ל, היום ההתבוללות היא כאן ועכשיו במרכזי הערים שלנו. Uh, אז, אז היום ההתבוללות היא יותר ויותר אפשרית, uh, יש יותר עליות uh, של כל מיני, uh, הייתי אומר, uh, uh, גם לא יהודים uh, מכל העולם, חבר העמים, uh, רוסיה, uh, שבעצם... Uh, גורמים לנו יותר איפשהו להתמודד עם בעיית ההתבוללות כאן בארץ. אז אני חושב שהסדנאות הללו הן מאוד מאוד חשובים, חשובות, yeah. בעיקר כשיש משבר זהות, הייתי אומר, לחברה הישראלית, או בירור נוקב סביב הזהות. צריך להחדיר את הזהות היהודית ולתת מענה הולם לכל השאלות הש... ההתקפה של כל גורמי החוץ. למיניהם, כמו הדתות, כתות, אתאיזם, ביקורת המקרא. כאן בקורסים האלה אנחנו מכשירים את, ה, את, ה, את האנשים שלנו. כן, אבל... זאת הבעיה הקשה, שממש לא פוסחת על, לצערנו על אף ציבור. תמיד, אתה יודע, הישראלי אומר, לי זה לא יקרה, אבל לצערנו זה קורה. גם בציבור החרדי, גם בציבור הדתי-לאומי, זה קורה, כמו שציינת, גם באולפנות, אנחנו ממש שתי דקות לסיום. איזה פתרון היית מציע לבעיית הבנות שהן מתגוללות לכפרים הערבים? יש פתרונות בכלל? הייתי אומר ככה, התשובה של שני פתרונות, ברמת המניעה וברמת הטיפול. ברמת המניעה, כשמעבירים סדנאות לנערות בסיכון, צריך לכלול גם את הנושא התיאולוגי, זה דבר ראשון, כי זה לא נעשה. Uh, כי הצד השני משתמש בזה, ואנחנו בעצם חשופים, uh, יש לו נשק ש... סודי, והנשק הזה כנגדו אין לנו מענה. ו... וכשמטפלים בבת שנפגעה כבר ומוכנה לשמוע, או מ... מעוניינת להיחלץ, אז uh, חשוב מאוד לטפל גם במישור הזה. Mm. כן? Uh, אגב, טיפלתי גם במקרים של בנים שרצו oh, להתאסלם. זו לא הייתה השאלה הבאה, דורית, תמיד על הבנות שהולכות, ויש okay. גם מקרים של בנים שרצו להתאסלם, או בנים שרצו להתחתן עם ערביות, גם יש. Uh, נכון, ואחד מהמקרים המפורסמים שהתפרסם uh, uh, על ידי, זה uh, יהודי מארצות הברית שהגיע לארץ להיפרד מהמשפחה שלו, ועמד להתחתן עם נסיכה סעודית. Oh. ובוויכוח תיאולוגי איתו, ולאט לאט עם קשרים, והרבה חום, ואהבה, ודיאלוגים ארוכים אל תוך הלילה, הצלחתי, צריך להפוך, להפוך אותו לשמוע, במשך שמונה חודשים כמעט לבן בית אצלי, ולחלץ אותו מכל הסיפור הזה, ולקרב אותו ליהדותו. אז במקום להקים בית מוסלמי בערב הסעודית, הוא כרגע חי כאן בישראל, אפילו עשה צבא, והיום הוא שומר תורה ומצוות, והקים בית יהודי. אז זה, זה סוג של מין מלחמה, אפילו הייתי yeah. אומר. שנוגעת אפילו לביטחון, מלחמה לזהות, נכון? מה בעצם אתם מלמדים שם, אנחנו מדברים על קורס מאוד חשוב בינ"ר, מה בעצם מלמדים שם בקורס? אז הייתי אומר כך, אם אני רוצה באמת לכלול את הנושאים שאנחנו יודעים לדבר עליהם, אז קודם כל יש לנו את אומנות השכנוע. זו אומנות בפני עצמה, אומנות השיח, אומנות הוויכוח, זה דברים שצריך ללמוד אותם, לא כולם... זה מתודיקות, טכניקות, שיטות, כלים טיפוליים, איך מטפלים בהתמכרויות, איך מחלצים משטיפות מוח. Mm -hmm. הייתי אומר גם, uh, המטרה שלנו היא להקנות את הכלים טיפוליים מעשיים, שהם בכללם זה הכרת השטח, הכרת הכוחות הפועלים בזירה, את היקף הפעילות שלהם, היקף התנועה, שיטות הפעולה שלהם. Uh, הצגה נכונה של הזהות היהודית. Mm -hmm. אני מתכוון נכונה, זה גם מבחינה תורנית, זה גם מבחינה אה, אקדמית, זה גם מבחינה מקצועית, כדי באמת לתת מענה. אה, כמו שאמרתי, אה, אנחנו גם נותנים הסברה נכונה, הצגת הזהות היהודית באורך הנכון, אה, את הדרכים להצגת האמת הגדולה של היהדות, ולתת בעיקר מענה הולם תיאולוגי, אבל מענה הולם לכל שאלות המיסיון. כנגד הפעילות המיסיונרית כאן בישראל, שהיא ענפה מאוד. יש כ-107 קהילות יהודיות משיחיות בישראל. אני כבר לא מדבר על מאות ארגונים נוצרים ציוניים שהמטרה שלהם היא להעביר על דת פה בישראל. נוצרים ציוניים, כן. כן, אני, אז היקף הפעולה פה, וה... אנחנו ממש חצי דקה לסיום. מה אתה יכול ב-30 שניות ככה לפנות אל המאזינים ששומעים אותנו בקשב רב, ולהגיד להם, חבר'ה, המצב מסוכן, המצב קשה. אתם מטפלים כבר במקרים, כבר התחלתם לטפל במקרים, אני יודע. מה עושים? אני הייתי אומר שאם אנחנו באמת רוצים לעזור לכלל ישראל בעת הזאת, למנוע אנטישמיות על ידי הסברה, למנוע התבוללות בישראל ובחו"ל, לחלץ נערים מכתות, בנים יקירים למשפחות שאיבדו אותם ומשוועים לעזרה, אבל בצורה מקצועית. לתת מענה הולם או לובי לא טוב, הייתי אומר אפילו בכנסת, עם הסברה טובה של okay. מה בעצם היהדות אומרת. לטפל בבעיית המיסיון, אתאיזם. כל ההתקפה נגד הזהות היהודית פה היא מכוונת, היא אפילו הייתי אומר... חלקה זדונית <laughs> גורמי חוץ, ואם אנחנו לא נתעורר, וזה <laughs> wake-up call להתעורר, להירשם, לה, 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 להגיע לקורס הזה, לקבל את המיומנות הנכונה ולצאת לשטח כדי לטפל ביקירים שלנו, אז אנחנו נהיה בבעיה. אני הייתי אומר שהדרישה היא רבת היקף, היא עולה שוב ושוב מהשטח, שמשווע שמת... למטפלים ומרצים, גם ליועצים מקצועיים ומנוסים. גם במקרים פרטניים וגם הסברה כוללת. הייתי אומר ש... אנשים מאזינים שואלים אותנו פה, בת... איך יוצרים אתכם קשר? אז קודם כל אני אומר את מספרי הטלפון כן. שלנו, כדי ליצור קשר להרשמה לקורס התיאולוגי. אה. הייתי אומר שאני אומר את המספר, זה 052-688-1712. כן. ולקורסים בנושא הרשמה, בנושא ייעוץ נישואין, בניית הבית היהודי, הנחיית נישואין, מדריכי חתנים וקהלות בבני ברק או בירושלים, אה. 02-632-1620. הקורס לתיאולוגיה הוא קורס מאוד מאוד, הייתי אומר, קריטי בתקופה שבה אנחנו נמצאים, וכל מי שייתן טיפה את הדעת, או רואה מה קורה סביבו. אני חושב שיכול להבין את החשיבות של הדברים. זה קורס יחסית קצר, של 30 מפגשים, אה. 180 שעות. אני בטוח שמי ששמע אותנו שמע אותנו ב-25 דקות האחרונות, לא יעמוד מנגד. תודה רבה, יישר כוח על כל הפעילות שאתם עושים במשך כל השנה, ועל הלימודים, ותודה רבה על שבאתם לתוכנית היום כאן. תודה רבה לרב דניאל עשור, דובר מרכז ינר, מכון ליועצי נישואים רבניים, וראש מחלקת תיאולוגיה במוסד ינר. שיהיה בשורות טובות. מסעות טובות, תודה רבה לך, למאזינים ולרדיו כל חי. <עד unintended>